אז אני רוצה לדבר איתכם קצת על הנושא הזה של, של תכנון גמיש בעזרת הכלים של מאסלו, ומה זה בעצם אומר. אוקיי? אז כשאנחנו מדברים על פיתוח, באופן כללי על פיתוח, יש המון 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 דיסציפלינות והמון תהליכים שקורים בתוך התהליך הזה. אוקיי? אנחנו מדברים על הנושא הזה שיש לנו איזשהו מחקר חדש, משהו מאוד אינובייטיב שאנחנו רוצים לבוא ולהפוך אותו למוצר, או שיש לנו סט של requirements שאנחנו מקבלים אותו מאיזשהו לקוח. מתוך הדברים האלה בדרך כלל אנחנו גוזרים סט של דרישות, מה שאנחנו קוראים לו מסמך דרישות או specifications. ואז המסמך הזה בעצם הופך להיות החוזה שבעזרתו אנחנו בונים את המערכת שלנו. זה החוזה שבעזרתו אני מגיע למתכנים המכניים שלי, או לאנשי החומרה, או לאנשי התוכנה, ואני אומר להם, תקשיבו, זה מה שאני רוצה שתבנו. ולבסוף, בסוף התהליך הזה בדרך כלל מגיעים לשלב של אינטגרציה, עכשיו מתחילים לחבר את כל הדברים האלה ביחד כדי לבנות את המוצר הזה, ולהתחיל לראות האם הוא באמת עשה את מה שרצינו שהוא יעשה. אז זה נשמע מאוד, מאוד טורי, מאוד סיריאלי ומאוד פשוט ומאוד מאוד קל על פניו, אבל יש כמה אתגרים בתהליך הזה. התהליך הראשון הוא בעצם, האתגר הראשון בעצם הוא זה שהדרישות שלנו הן בעצם מאוד טקסטואליות. שאני מגדיר שהמערכת צריכה להגיע לירח ולנחות עליו בבטחה, זה מאוד קל להגדיר את זה, אבל מה זה אומר? איך אני מחמת את זה למשהו הנדסי, למשהו יישומי שאני יכול אחר כך בתור מהנדס בקרה, או בתור מהנדס ניווט, או בתור מהנדס מכני, להפוך את זה למשהו אמיתי. כדי שאני, עכשיו שאני בונה את המערכת שלי, אני צריך להתחיל לבדוק אותה עכשיו בצורה פיזית. אוקיי? הפרוטוטייפים האלה, הטיפוס האלה, הפיזיים, הם מאוד יקרים, מאוד מורכבים, ובדרך כלל משרתים מטרה אחת, מסיימים את חיים, ואז עוברים לדור הבא של האב-טיפוס, ובונים משהו חדש. אם אנחנו מדברים על נושא של, של כתיבה של קוד, או כתיבה של מסמכים מסוגים שונים, שוב, אנחנו בעצם מוסיפים האדם לתהליך, ואז אנחנו בעצם מכניסים שגיאות לתוך התהליך. יש כל מיני מחקרים שלא ניכנס אליהם עכשיו, שמראים ש... אתם יודעים שאיש תוכנה שהוא כותב בכל משהו כמו בכל 80 שורות קוד, יש בג. אוקיי? עכשיו, יכול להיות שהבג הזה יימצא תוך 5 דקות, יכול להיות שיקח כמה שעות, ויכול להיות שהוא יימצא רק כשהמוצר כבר ישתחרר לייצור סדרתי, כן? לא נזכיר כל מיני חברות רכב שהיו להם כל מיני ריקולים שקרו בגלל שגיאות כאלה ואחרות. והנושא הזה של הטסט, אם הולכים לשלב של האינטגרציה ולטסט, אז פה שוב בדרך כלל זה קורה מאוד מאוד מאוחר בתהליך, ואז אם כבר מצאנו שגיאה, זה כבר הופך להיות מאוד יקר ומאוד מורכב לתקן אותה. כן? מצאנו שגיאה עכשיו באיזשהו מכלול של, לא יודע, בלימה ברכב, זה כנראה מאוד מאוד מאוחר כבר. כן? אם הרכב הזה כבר נמצא בשטח. מצד שני, כשאנחנו מדברים על, על תכנון גמיש, כן? מה זה אומר? מה היינו רוצים שיקרה? תכנון גמיש זה, זה כמו החלום הרטוף של כל סטארט-אפ. יש לי קונספט, יש לי רעיון, ואני רוצה מחר שיהיה לי כבר מוצר. כן? בדרך כלל כל מי ש... כן, סטארט-אפים בדרך כלל נולדים מאיזשהו רעיון מאוד מאוד מגניב ומאוד מעניין, אבל איכשהו בדרך כדי להגיע למוצר או להגיע למשהו בשל ומוכן, בדרך כלל הרבה נופלים, אוקיי? וזה קורה בגלל שזה יחסית הופך מאוד מורכב. אוקיי, אז אם מדברים על השלבים האלה של ה-creation, evaluation ו-development, אז כשאנחנו מדברים על השלב הקונספט, שלב האינובציה, אנחנו בעצם מתחילים בשלב הזה. אוקיי? בדרך כלל מתחילים לפתח איזשהו אלגוריתם, ואנחנו אומרים, וואו, פיתחנו את הגוגל הבא. בקצה של התהליך, יש מוצר שהוא בדוק ורץ, והכל בסדר והכל תקין, ויש לנו טסלה שנוסעת בצורה אוטונומית. אוקיי? אבל באמצע יש פער מאוד מאוד גדול. אוקיי? והפער הזה הוא בעצם המקום שבו אלגוריתמים מתחילים להפוך לאט לאט למערכת. חומרה ותוכנה מתחילות להיות משולבות יחד עם רכיבים פיזיים אמיתיים. אוקיי? השלב הזה של האינטגרציה, השלב הזה של הפייז ממשהו מאוד קונספטואלי, מאוד פשוט, למשהו מערכתי, הופך להיות יותר ויותר מורכב. ופה בשלב הזה, הגמישות היא הכי חשובה. אוקיי? כשאני מדבר על גמישות, אני מדבר על כמה, על כמה, על כמה אופנים. זה גמישות בבחינה של אלגוריתמים מסוגים שונים. למשל, אם אני רוצה לזהות הולכי רגל, או אם אני רוצה לזהות בניינים, ואיך אני עושה את זה, אם זה אלגוריתם אחד, אלגוריתם שני, אלגוריתם שלישי. הבחירה בסוג הרכיבים או בסוג החיישנים. התחלנו פרויקט, כן? נאסא מתחילים פרויקט, הם בוחרים מצלמה ב-640 על 480 פיקסלים, ואחרי 50 שנה היא מגיעה לירח, אוקיי? בשלב הזה המצלמה שבחרו היא כבר, כן, אתם יודעים, יש לנו בטלפון, יש לנו מצלמות עם פי כמה וכמה יותר רזולוציה,
אוקיי? אז באיזשהו מקום, הגמישות הזאת היא לבוא ולבחור בשלב יותר מאוחר, בשלב יותר מורכב, או לבחון הרבה אפשרויות מסוגים שונים, הוא דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנו. אוקיי? אז מה שאני רוצה לדבר בעצם זה על הנושא הזה של, של הגמישות, ואיך אנחנו בעצם מאפשרים את זה בעזרת הכלים של מסוורקס. אוקיי? והגישה שאני מדבר עליה זה גישה של מודל בייס דיזיין. אוקיי? למי מכם שלא לא מכיר או לא שמע מעולם על הגישה של מודל בייס דיזיין, בעצם זה הנושא הזה של לעבוד בעולם שהוא מודל דריבן או מודל בייסט. ואנחנו באים ובונים מודל אחד שמשקף את כל הפנים של המערכת שלנו. כלומר, אנחנו לוקחים את, את הדרישות שקיבלנו או את התהליך המחקרי שעשינו, ואנחנו בונים ממנו איזשהו מודל. מודל דינמי, מודל סימולטיבי, מודל שמתעדכן כל הזמן ומקבל יותר ויותר עומק פנימה. הדיזיין הזה או המודל הזה בעצם מכיל בתוכו כמה שיותר, כמה שיותר מידע. הוא מכיל בתוכו מודלים של, של סביבה, מודלים פיזיים מסוגים שונים, מכיל את האלגוריתם שלנו, ואיזושהי מערכת שבאה ובודקת את הכל ביחד. אוקיי? בעצם בשלב הזה, הדיזיין שלנו הוא עדיין סימולטיבי, הוא עדיין על הדסטופ שלי, הוא עדיין על המחשב שלי, אבל הוא מתחיל לשקף בצורה יותר טובה או יותר קרובה למציאות את מה שאני רוצה לבנות. אוקיי? תחשבו על כלים כמו תכנון בתלת ממד, כן, אם לפני המון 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 שנים היה לנו סרגל ועיפרון והיינו מצרים דברים ואז הולכים ומייצרים אותם וחותכים פח או משהו כזה ואז מרכיבים את הכל, היום עושים את הכל בתלת ממד, במודל אחד שעושה את זה ואז פשוט אומרים למכונה, קחי תדפיסי או קחי תייצרי, אוקיי? אז הרעיון הוא בעצם להשקיע כמה שיותר זמן בשלב הזה של הדיזיין, בשלב הזה של המודל התלת ממדי שלי, אוקיי? המודל שמסמלץ את המערכת שלי ולהשקיע בו כמה שיותר זמן. בתוך השלב הזה, בעצם פה כבר בשלב הזה, אני יכול להתחיל לבצע סט של בדיקות, כלומר לבדוק האם הדרישות שלי, האם אני עומד בדרישות שלי, האם אני ממלא את הדרישות, האם אני מצליח לבצע סימולטור כאלה של נחיתה, או של המראה, או של זיהוי של אובייקטים מסוגים שונים, הרבה לפני שיצרתי משהו, לפני שעשיתי משהו אחר. ואז ברגע שמגיע השלב, אני עובר לשלב הזה של אימפלמנטציה. ופה אנחנו מדברים על טכנולוגיה מאוד מעניינת שנקראת ייצור קוד בצורה אוטומטית, וזה דבר שהוא אולי לפני הרבה מאוד שנים נשמע לנו מאוד קיצוני או מאוד לא בטוח או כל מיני רעיונות כאלה ואחרים, אבל היום כולנו עושים את זה. אוקיי? יש היום לא, אפילו אפליקציות וויביות כאלה שמייצרות עבורכם אפליקציות. מי שמכיר את זה? לא? כן? בסדר? כלומר, הנושא הזה של קוד הוא הופך להיות, הוא משרת אותנו. בסדר? ולפני הרבה שנים הייתי אומר שאנחנו מייצרים קוד כי הוא משרת אותנו, הוא משרת את המהנדסים, אנשים קצת לא כל כך הבינו למה אני מתכוון. אני חושב שהיום זה מתחיל להיות יותר ויותר נפוץ ויותר ויותר מובן, וגם אייסיקים או רכיבים שהם מאוד מאוד אמינים או מאוד מאוד מדויקים וכן הלאה, גם היום מתחיל להפוך אותם, לעשות אותם בשיטה של ייצור קוד בצורה אוטומטית, כן? הרי גם היום אין הרבה אנשים שעוד יודעים איך לקודד באסמבלי, כן? הרי אם עושים את זה לדבר מאוד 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 ספציפי, בסדר? כולנו עובדים היום לפחות ב-C או במטלאב, ואז הופכים את זה לקוד, ואז הקוד הזה כבר רץ על הביטים, כן, בתוך המכונה, כן, איכשהו. אז פה בעצם הנושא הזה של הייצור קוד, אז בעצם כשאני מגיע לשלב הרלוונטי, אז פה אני בעצם בוחר את החומרה שעליה אני רוצה לרוץ, בין אם זה ARM או X86 או Raspberry Pi או, לא יודע, רכיב של FPGA או ASIC, לוחץ על כפתור, ואני בכוונה עושה את הדאבל קוואט הזה, בסדר? כי ללחוץ הכפתור זה לא ללחוץ הכפתור, אלא צריך להכיר את החומרה, צריך לדעת מה אני עושה, אני צריך להגדיר את הקוד שלי שיראה כמו שצריך, ושאני אוכל לדבק אותו ולעשות את כל הבדיקות לאחר מכן, אבל אני בעצם מייצר את הקוד הזה כי זה משרת את התהליך שלי של הגמישות. כי אם אני יכול לקראת סוף הפרויקט לבוא ולבחור אם אני רץ על מעבד של NVIDIA, או מעבד של ARM, או אינטל, או כל אחד אחר, אז הנה הרווחתי את הגמישות הזאת. תדע, דחיתי את מועד קבלת ההחלטה שלי שלב יותר מאוחר. ועכשיו אני בעצם יכול לבוא ולייצר את הקוד שלי ולבצע שוב בדיקה, כי הקוד שלי מחובר למודל שלי, אז אני יכול לבדוק את הקוד למול המודל, ובעצם אותן בדיקות שהרצתי ברמת המודל אני יכול לשחזר או לשכפל גם על הקוד שייצרתי. ועכשיו שאני מגיע לשאלה של האינטגרציה, שממש לוקח חומרה פיזית, כן, לוקח את המצלמה, לוקח את הרכב, לוקח את מערכת הבלמים, ועכשיו אני בודק את התוכנה שלי שרץ על גבי אותו קוד, אותו מעבד, ואני בודק אותו למול הרכיב עצמו, אני יכול שוב להריץ את אותן בדיקות. אוקיי? לכן פה בצד אנחנו תמיד רואים שזה אותו טסט וויריפיקיישן, אותו תהליך של טסטינג וויריפיקיישן. אנחנו תמיד מוסיפים, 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 ותמיד מורצים את הכל בצורה מחזורית.
אז יש כמה נקודות מרכזיות בתוך התהליך הזה, אוקיי? אחד זה שאני יכול בעצם לבוא ולחזות או למדל בעצם את ההתנהגות של המערכת שלי בשלב מאוד מוקדם בתהליך, אוקיי? אני עושה סימולציה של המערכת, של הרכב או כל דבר אחר, אני בודק אותו בסימולציה הרבה לפני שקניתי חלק או ייצרתי חלק. הנושא השני זה מורכבות של המערכת. יש לי הרבה כלים, הרבה יכולות, הרבה דיסציפלינות, אוקיי? אם מישהו פעם ניסה לחבר מנוע לרכיב מכני ועשה את זה במעבדה, ראה שלא תמיד זה עובד פעם ראשונה, כן? כמו שרוי אמר, זה בדרך כלל לא עובד פעם ראשונה. אם אני עושה את זה ברמה של סימולציה, ברמה של משהו דיגיטלי, אז אני עושה את זה, אני מחבר את כל הדברים האלה ביחד, אני יכול גם לחבר כמה כלים מדיסציפלינות שונות ביחד, ולהפחית את המורכבות של המערכת, או לפחות להתחיל לבצע את האינטגרציה הזאת. באותו הקשר גם לקצר את זמני האיטרציות, כן? במקום להגיע לאף טיפוס, ואז לגלות שגיאה, ואז לחזור לשולחן הסרטוט, לתקן, לעשות שוב אף טיפוס וכן הלאה, אני בעצם רוצה לעשות את הכל בצורה דיגיטלית, ברגע שמשהו מתעדכן בצורה דיגיטלית, אני תוך פרק זמן מאוד מאוד קצר, יכול להריץ שוב בדיקות ולראות מה השתנה, כן? כמו שבתוכנה קוראים לזה Agile, כן? Agile Development, כן? גם פה אנחנו עושים את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, אוקיי? ייצור קוד למגוון פלטפורמות שונות, כמובן זה חלק אינרנטי מזה, כל הזמן אני מבצע טסטים, כל הזמן אני מבצע אינטגרציות, החל מאלגוריתם, עשיתי משהו, עשיתי שינוי, בודק. יש לי חומרה, בודק. תמיד אני בודק ובודק שהכל תקין. אוקיי? בהקשר הזה אני גם יכול להתחיל, בחר ואני עובד עם כלים שהם, נקרא לזה, כלים מכונתיים, כן? כלי מכונה ולא אנשים, אז מאוד קל לי לבוא ולאלץ או להכיל את דברים שקשורים לסטנדרטים. למשל, אני רוצה לייצר משהו שאמור לטוס, או אמור לעמוד באיזשהו סייפטי כזה או אחר, כלי לעולם של מכשור רפואי, כלי לעולם של, לא יודע, רכב, אני צריך לעמוד בסט של תקנים. אז מאוד קל לי לאכוף את זה ברגע שאני עושה את זה בצורה אוטומטית. וכמובן ריפורטינג, אוקיי? זה הנקודה שאני הכי אוהב בתוך השקף הזה. יש פה מישהו שאוהב לכתוב דוחות? צהריים עליי, מישהו שאוהב לכתוב דוחות, אני מזמין אותו לצהריים. אין. אין פה אף אחד. יש שם אחד, אוקיי. צהריים עליי פה בחוץ בלובי. אוקיי. אז יצירת דוחות בצורה אוטומטית. תחשבו על זה שעשיתם טסט, עשיתם סט של בדיקות, יש סט-אפ של כל הטסט, מה היו הפרמטרים, מה הסנריו, מה הרצתי, מה היו התוצאות, צריך לאסוף את זה, צריך לעשות גרפים, להוסיף כל מיני פיגרים, להוסיף כל מיני תצוגות כאלה ואחרות, ולהגיד אם זה הצליח או לא הצליח, ועכשיו לשים את הכל בוורד, ולהתחיל לשלוח את זה לאנשים, לקבל מהם פידבק, ואז כן, לא כתבתי וכן כתבתי ולא עשיתי. בצורה אוטומטית אני יכול לייצר דוחות כאלה בצורה מאוד מאוד פשוטה ומאוד מאוד נוחה, יחד עם הטמפלט והלוגו של החברה, אוקיי? וזה מפשט לי כל התהליך הזה, עושה את החיים שלי להרבה יותר קלים, אוקיי? אז כן, גם יצירת דוחות זה חלק מהתהליך הזה. אוקיי? ולטובת זה אנחנו בעצם נעזרים בשתי פלטפורמות, אוקיי? פלטפורמה אחת זה פלטפורמה של מטלאב, שאני מניח שכולכם מכירים אותה, אוקיי? ומטלאב בגדול מאפשר לנו את כל הדבר הזה, בעצם, אני חושב במטלאב בעיקר בנושא הזה של ה-innovative, בשלב של ה-research, בשלב של הבחינה של האלגוריתם, בחינה מאוד מאוד מהירה של האם זה מה שרצינו שיקרה, אוקיי? הגישה למידע, העיבוד שלו, והתוצאה מאוד פשיטה של האם זה משרת לנו בתהליך. זוכרים שאמרתי שבישראל הנושא של האימות של המטלאב קודר זה אחד המובילים בעולם? זה בגלל שאנחנו מאוד מאוד מאוד, בישראל אנחנו מאוד מאוד פרונד לעולם הזה של אינוביישן, אוקיי? שלב הזה שיש את המטלאב המאוד מהיר והוויזואליזציה מאוד מהירה, הייצור קוד הוא חלק מאוד משלב בצורה מאוד פשוטה מזה, אוקיי? אז לכן זה מאוד קל, מאוד פשוט, וגם פה את הנושא של הטסטים אני מריץ בצורה מאוד פשוטה ומאוד נוחה. החלק השני זה העולם הזה של הסיסטם. העבודה בפלטפורמה, בסיסטם, כמו שעודד דיבר על פלטפורמה, פה נראים על סימולינק, שזה פלטפורמה שמאפשרת למדל מערכות, ולא רק מערכת מסוג אחד, אלא מערכות ממגוון סוגים, מערכות ליניאריות ולא ליניאריות, ודינמיות וסטטיות, מערכות בתחום של רכב ומטוסים, וגם מערכות של מכשור רפואי. אוקיי? כלומר, בכל מגוון, בכל הקשת. ושימו לי כי בעצם מבחינתנו הפלטפורמה או הגשר הזה להתחבר למגוון של יישומים, לבצע את כל האינטגרציה הזאת בצורה דיגיטלית ובסוף גם להגיע למימוש על גבי חומרה. אוקיי? אז אני לא אגלס לכל הנקודות כי אין לנו יותר מדי זמן. אוקיי?
והחלק השלישי או הפלטפורמה, סוג של תת פלטפורמה שנמצאת פה, זה הנושא הזה של הייצור קוד. וגם פה שוב יש מגוון של טכנולוגיות וכלים שתומכים בזה, אבל בסופו של דבר יש לכם בסוף איזשהו רכיב מבוסס איזשהו מעבד. אוקיי? המעבדים שונים אחד מהשני, חלק מהם זה בשפה שהם יודעים להריץ, חלק מהם זה בשיטת העיבוד, חלק מהם זה ביישום שלהם הם נועדו. מבחינתנו זה אנחנו עובדים בתוך סימולינק או בתוך מטלאב, ואז בוחרים בעצם איזה פלטפורמה אני רוצה להגיע אליה, ואז מבחינתי זה שלב מוכן. אוקיי, אז זה מה שחשוב לקחת מתוך הנקודה הזאת, ופה שוב גם יש פה בחוץ כמה דוגמאות שאפשר לראות איך אנחנו עושים את זה. אוקיי? והיתרון בעצם בנושא של שילוב, או הגמישות שמאפשר לי בעצם ייצור קוד, זה שוב, זה לעכב את תהליך ההחלטה של איזה חומרה אני רוצה לעבוד עליה. אוקיי? מפה שהיה פעם מנהל פרויקט או מהנדס מערכת, יודע שאם יש החלטות שאני רוצה, אם אני יכול לעכב איזושהי החלטה לגבי רכש או החלטה על חומרה או כל פתרון חומרתי אחר, אם אני יכול לדחות אותו, אני אדחות אותו כמה שיותר רחוק. כי ככל שאני מתקדם בשלבים של הפרויקט, בדרך כלל אני יודע יותר על מה אני רוצה להריץ, אני יודע כמה כוח מחשוב אני צריך, אני יכול לנהל מסע ומתן למול הספקים שאיתם אני עובד, ובסוף זה מקצר לי את לוחות הזמנים, ומוזיל את עלות המוצר. אוקיי? אז יוצא של ייצור קוד מאפשר לי לדחות את תהליך ההחלטה, מאפשר לי לבצע תמיכה, או בעצם מבחינתכם, מאסטבוקס מאפשרת לכם לתמוך או לבחור במגוון רחב של פלטפורמות שונות. אני יכול לבצע וריפיקציה של הקוד ישירות למול המודל שלי, אז יש לי את המודל שרץ לי בצורה דיגיטלית, והוא הגולדן רפרנס שלי, כן, הוא מה שהייתי רוצה להגיע אליו, ואז אני יכול לבחון את הביצועים ומה קרה ברגע שעברתי לחומרה. ואני יכול גם לבוא ולחמת בצורה יותר טובה מה דרישות המחשוב שאני צריך. אוקיי? לפעמים אנשים, יצא לי פעם לדבר כמה שיחות כאלה עם כמה אנשים שאמרו, אנחנו צריכים לרוץ על ענן. ואני שאלתי למה. אומרים, כי אנחנו רוצים לרוץ יותר מהר. אז שאלתי, כמה זמן לוקח לכם לרוץ היום? אמרו לי, שנייה. וכמה אתם רוצים להגיע? לא יודעים. רוצים שזה ירוץ מהר. אוקיי? אז נכון, אז ענן זה דרך מאוד טובה לבוא ולבדוק מה הסוג של החומרה שאתם רוצים לרוץ עליה, ואנחנו תוכלים גם בזה כמובן, כן? אבל לפעמים צריך לבוא ולזכור, אוקיי, מה הדרישות שלי, כמה מהר אני צריך לרוץ. ויכול להיות שהפתרון הוא לא בהכרח המעבד הכי חזק והכי יקר והכי טוב והכי מעניין, כן? לפעמים זה יכול להיות סתם רסברי פאי או אפילו הטלפון שלכם, יכול להיות שנותן פתרון הרבה יותר טוב מאשר כל דבר אחר. אז צריך פשוט לדעת מה אנחנו רוצים לעשות. כמה דוגמאות, לפני שאני אגיע לדוגמה מתחום תעופה, אני יודע שכולם מחכים לשמוע על בראשית, לא יודע מה אתכם, אותי זה הכי מעניין כאילו בכל היום הזה, אבל בסדר? כמה דוגמאות לאיך השתמשו במודל בייס דיזיין, דווקא בעולם של מדיקל, אוקיי? ואני אומר על מדיקל לא בגלל שזה פתרון קל או פשוט, אלא להפך, בגלל שזה בדרך כלל מאוד משרת את קהל הלקוחות שלנו, יש לנו הרבה לקוחות בתחום הזה של מדיקל, יש שם הרבה מאוד אינוביישן, אוקיי? הזמני פיתוח בדרך כלל הם מאוד מאוד ארוכים, והנושא הזה של התאמה לסטנדרטים, או הנושא של בטיחות, הוא מאוד, מאוד, מאוד חשוב, הוא אינרנטי וחלק מהתהליך. אוקיי? אז דוגמה לחברה אחת שפיתחה מערכת שנקראת Vascular Injection Pump, תבואו משאבה, בסדר? משאבה שמזריקה משהו לתוך הווריד, אז לקח להם בצורה מאוד פשוטה, יש גם אפשר לקרוא את כל הסיפור לכוח הזה, הם קיצרו את תהליך הפיתוח שלהם בכמה חודשים. אוקיי? עכשיו נניח ולוקח לפתח דבר כזה 5 שנים, אז הם קיצרו את זה ב3 חודשים נגיד, או 5 חודשים. זה נשמע לא משמעותי, נכון? אבל 3-5 חודשים האלה זה בדיוק כמו שאתה צריך כדי לתפוס נתח שוק. אוקיי? השלושה חודשים האלה לפני הזמן, או 5 חודשים לפני הזמן, זה בדיוק כמו שאתה צריך לתפוס את הנתח שוק בשוק הזה, או כשחברה אחרת יותר גדולה תבוא ותרכוש אותך כדי לשלב אותך בסל המוצרים שלהם. חברה אחרת, חברת ויינמן, פיתחה סוג של דפיברילטור או ונטילטור, זה מנשם, צריך לעבוד כל הזמן, ללא הפסקה, מאוד מאוד safety critical, מאוד מאוד בעייתי, בדרך כלל לוקח המון המון זמן לפתח דברים כאלה שהם מאוד מאוד אמינים ומאוד בטיחותיים, וגם פה שוב חסכו את כל התהליך הזה של ה-FDA, כדי לקבל את האישור הזה מה-FDA, במשהו כמו 50% מהזמן, אוקיי? שזה משמעותי. ואם כבר מדברים על FDA, אז ה-FDA גם באיזשהו מקום בא וממליץ לעבוד בגישה הזאת של מודל בייס דיזיין, אוקיי? הוא אומר, תקשיבו, תעבדו במודל, תחשבו, הוא לא אומר בצורה מפורשת, תעבדו עם מטלאב או עם סימולינק, בסדר? זה מה שאנחנו אומרים, בסדר? אבל זה לא משנה.
אומרים, תעבדו בגישה של מודל בייזידן, תעבדו בצורה כזאת שהטסטים והבדיקות והדוחות והקוד, הכל מגיע מתוך מודל אחד. תעשו את זה כי אז לנו יותר קל לבוא ולבדוק אתכם, או לכם יותר קל לבוא ולהוכיח לנו שאתם באמת בטיחותיים, ובאמת שעבדתם בצורה מאוד מתודית, מאוד מסודרת, ומאוד פשוטה, כי אז זה יחסוך לכם זמן. אוקיי? אז ספציפית, ה-FDA פה נתן איזשהו גישה לנושא של Fusion Pump, זו דוגמה מאוד קלאסית שאנחנו מדברים עליה הרבה בסמינרים של מכשור רפואי שלנו. הפניה ספציפית לתקן שאומר, תשתמשו בגישה הזאת וזה יחסוך לכם זמן.